חזק מדי, אי אפשר לשמוע אותך. Thank you.
חשוב לשים על מיוט אול את כל מי שמגיע, שלא תפריעו האחד לשני. בוקר טוב לכולם. היי, היי מירי, היי צ'ארלס, היי ענת, היי אילנה. היי. יאה. אוקיי. ועוד לחיצה אחת, וידאו סטינג. לפעמים יש בוידאו סטינג הזה, אתם זוכרים לעשות פין וידאו, נכון? אתם זוכרים לעשות פין וידאו על התמונה שלי, אם אתם רואים אותה בקטן. אני רואה שכולם במיוט. אפשר להתחיל! יום שני בבוקר. מהו טיבה של הקריאה הזאת שאני מתחיל איתה? בואו נתעכב על זה שנייה אחת ונתחיל. בעברית זה התחלה של המילה שלום, זה אנרגיה טובה. קודם כל, זה התחלה של אנרגיה טובה. שלום, נכון? אבל מעבר לצד הקוגניטיבי תחבירי של המילה יש עניין של סילוק האוויר המשומש מהריאות, הפחמן דו-חמצני, ה-CO2. עשינו בו שימוש מספיק, רוצים לפנות אותו, לסלק אותו, להכניס חומר חדש. אז, כולם יחד איתי, שאיפה למעלה ותחבוק את השמיים, וקריאת כן, לסלק, לא עם פה סגור, נשיפה עם פה פתוח, לסלק רעלים, לפנות מהריאות את הפסולת, לפנות, לתת לריאות לקלוט פסולת חדשה שתגיע עם כדוריות הדם האדומות מהתאים, אחרי שהם עשו שימוש בחמצן המשומש הזה, כן, יופי, לנשוף, שאיפה, נשיפה, עוד אחת, או העיקר שהערובה, the airways, פתוח, מפנה, מסלק, שאיפה, זה יכול להיות גם אנחת רווחה, שואף, נושף, שואף, קשר עין יד, העיניים הולכות עם היד וכאן עם היד האחורית, כן אנחנו נכנסים לזה, יופי, מצד אל צד, אגן מוביל את הידיים, אגן מוביל את הידיים, פאפה, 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 צ'ופ, נחתוך את האוויר, צ'ופ, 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 רגע אחד, נאבחן את האוויר, בחיתוך אנחנו רוצים להפעיל את החיישנים של מערכת העצבים,
האם האוויר הוא קר או חם? האם האוויר זז או עומד? האם האוויר הוא לח או יבש? כן, חשוב שנאבחן, חשוב שנרגיש. גם קוגניטיבית וגם תחושתית, עם מערכת החישה, בידיים, בזרועות, כי זה האוויר שאותו אנחנו שואפים. הרפיה. זה האוויר שאותו אנחנו מזרימים לכלי הדם. סבוק את השמיים, עונג רב בחיבוק הזה. ידי ענן. להביט ביד שהיא הענן ולהחליף אותה. להביט בענן שוקע, העדים עולים מן הים. ענן שוקע, העדים עולים מן הים. מחזור המים בטבע, ואצלנו מחזור של המון מערכות שעובדות ביחד. מערכת העצבים, מערכת הראייה, מערכת הנשימה, המסקילוסקליטל, השלד והשרירים, ואל נשכח אותם. שא, שא, שא. הדינמיקה הבאה של אותה תנועה תצא לא מתנועות ידיים, אלא מאגן שנעשה קצת יותר דינמי. פעם לכאן, פעם לכאן, פעם, פעם. והידיים יגיבו בהתאם. בואו נתחיל לאט, ואז ניתן דינמיקה באגן. אגן. אגן, צ'ה, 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 וואן, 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 אגן, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, אגן, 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 ועכשיו אחרי שחיברנו את המוח שלנו לאגן, אנחנו רוצים להאט את האגן, והידיים בהתאם. להמשיך, להמשיך, לא לעצור. אני פשוט חייב לומר שלום לכל החברים שלי הבוקר. יש לנו כאן את ענת, את צ'אלס, את אלי, את פרידה, את עירית, את מירי, את עודד, את רינה, את אילנה, את שלי ואת פון. אני יודע שאת פון, בסדר. בגלל שמעבירים מטלפון למחשב, לטלוויזיה, הכל בסדר. אז בואו נמשיך. בוקר טוב לכולם. בואו נקפיץ עקבים, נשחרר כתפיים, נוציא אותם מהמקום ונחזיר אותם. בעלייה, הקפצה הקטנה הזאת של הכתף לתוך התושבת שלה, אנחנו משחררים את כל הסטרס. סטרס, מילה מאוד מדוברת בימים אלה, כולם מדברים על סטרס. אז הנה, אנחנו משחררים לנער אותו. כמו שמנערים מגבת אחרי שישבנו עליה על החול בים, היא מלאה, ואנחנו רוצים לנער את הפירורים. אנחנו מנערים את הסטרס מעלינו. כל השלד עולה יורד, כל השלד מתנער, ולנתב את זה. שימו לב לפולס שבא מהקרקע, נכון? מהקרקע אל הידיים. וואן, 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 וואן. ונגביר 111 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
one, צד שני, one, אחת, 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 יופי.
כפות ידיים, 14 מפרקים, שלק, 1, שלק, 2, שלק. אנחנו לא עושים הרבה, זה עוד 5, אבל שכל אחד זה יהיה לזרוק את הכדור טניס הזה כמה שיותר רחוק, יד שנייה, 10 פעמים, זה הכל, 10 כדורים. שימו לב למרפק, עלה פה למעלה, בזריקה של הכף יד קדימה אני מוריד את המרפק, אני מוריד אותו, 10, 9, 9, 9, 9, 5, 4, 3, 2, 9. אני חוזר לתנועות אגן שיניעו לי את הקלאוד הנדס, צ'ה, צ'ה, צ'ה. עכשיו הידיים מעופפות, למה קוראים לזה ידי ענן? אני לא מרגיש את הכובד של היד, היא נעשית, כל החמישה, שישה, שבעה קילו, תלוי מי אתם ואיזה זרוע יש לכם, הם עפים ברוח, כעננים ברוח, הם קלות כנוצה, הם מקשיבות לאגן, האגן מוביל, קצת יותר דינמי. 1 1 1 1 1 1, איזה קשר טוב בין המוח לידיים, לזרועות, לעיניים, איזה סינפסות, איזה מוליכים עצביים במוח מתעוררים ואומרים תודה שהערתם אותנו הבוקר, it's a wake up call. לא התאמנו, לא הערנו אותם, מתאמנים מהירים, תאי זיכרון, נורוטרנסמיטרס, סינפסות, מהפרנטל קורטקס ללימביק סיסטם, כן, זה אזורים שונים במוח, אבל אנחנו מחברים ביניהם, אנחנו עושים קונקשנס. שיעור ביצירת חיבורים. מה אני מלמד? חיבור. לא חיבור בלשון, כמו שהיה בכיתה ו'. אני מלמד שיעור חיבור. Connections. חיבורים. ואני מביא המון אנרגיה מהיקום אליי. לקבל ולתת, לקבל ולתת. בואו ניתן עם לתת, לקבל, לתת, לקבל. צד שני, קודם כל נאסוף, ראיתם? Gathering chi, אספתי קודם גם בצד השני. אני אוסף אליי מהאוקיינוס של הצ'י, אוסף אליי, משחרר, אוסף אליי, משחרר, אוסף. צ'ה, אוסף. צ'ה, וידיים בקרוס, נפתחו. וואו. פנים קדימה, רגליים מקבילות, מצוין, חימום מפרקים, חימום מפרקים. חימום מפרקים, רגל ריקה ממשקל, והתנוע בחופשיות, הקרסול, זיקצות, האצבעות, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
שבע, שמונה, תשע, עשר, פעם! יא! אחת, שתיים, שלוש, בא, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני. כן, לתת לקרסול לזרום, להפעיל את שרי כף הרגל, את הקרסול בסיבוב. תנו לו להשתחרר. יופי. הנה אני עם רגליים ביחד, מצמיד אותם לכדי אחד. אחד. גזע אחד, המון שורשים. שני. אני שם אותנו עכשיו על תנועת מפרקי ירך. הולך לבדוק משהו דיגיטלי. יש צורך לבדוק, אז להמשיך עשר כאלה ואז לצד שני. עשרה סיבובי עצם הזנב בוחשת. עודד, כתוב לי ליד השם שלך שאתה ask to unmute, אבל האם ביקשתם בקשה שאני צריך לשמוע אותה? אני נותן לכם רגע אחד לדבר. allow participant to unmute, יש תקלה שאני צריך לדעת עליה? קדימה, מי חוזר אליי? עודד, הנה, אני רואה שזה אף ההודעה הזאת. טוב, לא שמעתי מאף אחד מכם. כן, עכשיו אני יכול. הכל בסדר? נראה שכן, נראה שכן. אני ממשיך. היינו כאן, נכון? גם אני רוצה לעשות כאלה. רגע אחד. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. תעשו איתי, זה טוב לעשות שוב ושוב. זה טוב, זה טוב, זו תנועה ברוכה, זו תנועה שמחממת את התלת מבאר שלנו, את מה שנמצא במרכז הגוף, לשון מרכז הגוף, דנטיין, מאגר האנרגיה הגדול בגוף. לא סתם אמרו על הגיבור התנכי כוחו במותניו, לא בזרועו, לא בידו, במותניו. הוא נשנס מותניים. שעשי, להמשיך, להמשיך, אני יודע מה שצריך לקרות פה, עוד כפתור אחד ללחיצה, מה לעשות, יש כאן עולם דיגיטלי שלם, יופי, יופי, כעת אני רואה אתכם, מצוין, צ'אז, מצוין, קחו את הזמן בירידה, לא להזדרז, לעלות לאט, לרדת, היום בבוקר, קראתי מאמר נוסף על המוח. אני מאוד אוהב לקרוא על המוח. כל פעם דברים חדשים וישנים מאירים אצלי התעניינות גוברת במוח. אז נכון שבשבועות האחרונים הזכרתי הרבה את המערכת הווסטיבולרית שאחראית על שיווי המשקל שלנו, היא נמצאת מאחרי האוזניים, ואותם קריסטלים שמאזנים אותנו, אבל הבוקר קראתי שהמוח הקטן שנמצא בחלק האחורי של המוח הוא שאחראי על שיווי המשקל שלנו, הוא שאחראי על שיווי המשקל. אז שלום למוח הקטן שלכם, תכף נחזור לאתגר אותו. קצת גלים בים. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five. למה אני סופר באנגלית ולא בעברית?
כי ככה אצל סיפו קני גונג, דוקטור סיפו קני גונג עליו השלום, בצ'יינה טאון בניו יורק היינו סופרים באנגלית. אז מושרש אצלי בתת הכרה שסופרים סופרים באנגלית. אבל לפני סיפו גונג, הייתי חייל בצבא הגנה לישראל, שם לא ספרנו באנגלית. עברית, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני. המערכות שלי מסתכלות על העברית כפורן לנגוויץ' צ'ה, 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 צ'ה. ושוב פתיחה גדולה במפרק הירך ולרדת. למה שוב? אני מקבע את הסנטר ליין שלי שם, ואני מרפק וברך. מקבע את הסנטר ליין שם, ומרפק וברך. פותח כאן. ואז יורד, עולה, פותח, יורד, עולה. עכשיו, מה עם הנשימה פה? שאיפה, נשיפה, שאיפה יד במים, ויושב. יושב, טובל בנהר ומניע את הנהר. Push the river, the wave. זוכרים שאמרנו שאנחנו לא זורמים, אנחנו מזרימים. אנחנו מהמזרימים. להיות מזרים זה עמדה של מנהיגות ביחס לאנרגיה שלנו. כשאני מזרים את האנרגיה שלי, אני מנהיג אותה. אני מנהיג אותה. Energy flows where the mind goes. אוקיי, זה טוב. זה טוב, ממשיכים, תשמרו על הפלו הזה. שימו לב לעבודת רגליים. רגל הזאת מאחור, וזאת גולשת קדימה. עכשיו זאת לאחור. זאת קדימה, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, ולאחור. לאט, ברור, תמיד התנועה לאחור איטית יותר, מבוקרת יותר. רול בק, אנחנו מתייחדים, בואו נעשה את זה ישר. אין רגל אחורית, אין רגל קדמית. אנחנו מתייחדים עם כוח המשיכה. איך הוא לוקח את הזרועות, מעביר את משקלן לתוך הגוף, מזרים אותו אל הקרקע. כשאנחנו רוכבים על כוח המשיכה, אנחנו לא צריכים להיות המזרימים. אנחנו צריכים פשוט לחוש את הזרימה. זה ההבדל בין להזרים ולזרום. כאן אנחנו פשוט זורמים. עם הנהר היינו צריכים לדחוף אותו, נכון? פה אין מה לדחוף, פשוט לגלוש. זה כמו מפלי מים בתוכנו. הצ'י יורד לתוכנו כמו מפלי מים. משקל הגוף שלי 70% פה, והנה הוא נודד יחד עם היד אל הרגל הזאת. והוא נודד לרגל השנייה, שאיפה, נשיפה. שתי ידיים. Thank you.
קו האופק נחתך. קו גובה אחיד. גם הקודקוד. גם היד. גם הכתפיים. גם האגן. גם הברכיים. שימו לב לעבודת מרפק עכשיו, המעגל האנכי שכף היד מסתובבת בו, חישוק, מונע על ידי המרפק. המרפק עולה, המרפק יורד. המרפק עולה, שאיפה, המרפק יורד, נשיפה. כמה פשוט, ככה חשוב. כי המרפק הוא חבר של כלוב הצלעות, הוא מפעיל את השרירים הבנצלעיים, שמפעילים את הריאות, מאפשרים לריאות לשאוף יותר עמוק, ולפנות את הפסולת, לשאוף עמוק, לפנות את הפסולת, שאלו את השכן שלכם, מתי פעם אחרונה פינית את הפסולת? לא של הזבל בחוץ, מהבית, מפה, מבפנים. לא בכדי להתעלות על השכן חלילה, אולי ללמד אותו תרגיל, אולי לתת לו כלי לפנות, לסלק רעלים, להתפנות. מרפק למעלה שאיפה, מרפק למטה נשיפה. אתם רואים את המעגל הזה? למה הוא דומה? אני אקח לי ליד רצועה. סימה, יש כאן איזשהו מארז של הטרייפוד. נניח רגע שזה היד שלי, הוא פחות או יותר גם באורך היד, שימו לב. מארז של טרייפוד, אוקיי? never mind, זה הוא גם גמיש והוא משתנה. מה אני עושה עם התנועה הזאת? נכון שאמרנו מרפק ואמרנו כף יד עושה מעגל, בוודאי שעושה מעגל, אבל באיזשהו שלב אני רוצה לתת את הבחורה, את המנהיגות למה שקורה פה באגן. אני רוצה שהתנועה תצא מהאגן. אז איך אני עושה את זה? כמו שאני אעשה לדבר הזה, one, ובאיזשהו שלב היד שלי, שימו לב כאן, היד כמעט ולא תזוז. אופה, רגע, לא לחבוט בי. one. אתם רואים את המעגל, יש כאן מעגל, היד הזאת כמעט לא זזה, אבל האגן, קדימה אחורה. התנועות אגן מניעות את החפץ. התנועות אגן מניעות את הידיים. תנו קונטרול לאגן. חגרה בעוז מותניה. כוחו במותניו. שע, שע, שע,
שער. כלומר, הקצב של המעגל הוא תולדה של הקצב פה, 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 צ'ה, צ'ה, צ'ה. בואו נעשה צד שני יותר לאט. לאט אגני. לאט אגני. זה יופי. הפרח באגני. יש אגן, יש שיר, הפרח בגני. הכל מתחבר, המוח עושה סלט. שא, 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 שא. עכשיו נכנס למשוואה הזאת, למעגלים האלה. מוכנים לזה? בשינגיץ' וואן, האחות הדינמית של טאי צ'י, יש המון צ'יקונג. והצ'יקונג שלה והקונג פו שלה שניהם מורכבים מ-12 חיות, תנועות של 12 חיות. הנשר, האייט, האייט, למה קוראים לו אייט? כי הוא אט, נכון? על הטרף, הוא אט מלמעלה. וזאת, מה שעשיתם עכשיו, זאת תנועה של האייט. אבל צריך להגביר כמה מערכות. צריך לפתוח קשת רחבה יותר כאן, ושימו לב למנח של כפות הרגליים. זה לא רגל ישרה, רגל 45 מעלות, כמו שאנחנו עומדים כאן. זה רגל ישרה ו-90 מעלות ועוד קצת. כלומר, אם זה 90 ובחצי זה 45, אז כאן עוד 45. כלומר, 135 מעלות. מה קיבלנו? קיבלנו פה מפרק פתוח. מה זה נותן לנו? כשאני נכנס למעגל פה, אני יכול לרדת עם המרפק לכיוון הברך, על חשבון המפרק הזה שקלט אותי, הוא ספג את משקל הגוף אליו. זה מאוד מאוד יעיל, העמידה והיכולת הזאת. היא יכולה לעזור לנו בלרדת אל הקרקע גם. אם אני רוצה לאסוף מפתחות שנפלו, בלי להתאמץ, בלי לכופף את הגב. הגב נשאר, אתם רואים שאנחנו יכולים להגיע עד הקרקע, אבל פה בעית אנחנו עולים עם המרפק למעלה, ויורדים עם המרפק לכיוון הברך. בינתיים זה קלט אותנו. זה אומר מפרק הירך, זה. אוקיי? אז בואו נעשה את זה רגע לצד שני בלי לדבר. רגל ישרה, זה 90 מעלות, פתחתי עוד קצת מ-90. העית. הוא עת, הנשר גם עת. ופה יש הזדמנות להכניס יותר חמצן אל הריאות ולסלק יותר חמצן. הכל פה נפתח, נכון? כלוב הצלעות פתוח, מאפשר. לעית יש גם תכונות שמשמשות להגנה עצמית, אבל לא נעסוק בזה כאן, אולי שיעור אחר. אני חוזר הנה ונבצע את העית. אם אתם יכולים לקחת 4 צעדים אחורה מהמסך, נבצע את העית בתנועה קדימה אלכסונית דיאגנל. יופי, יופי של נשרים, יופי של עיתים, ממשיכים. לא מסיימים, ממשיכים. אנחנו באמצע הדרך. זאת, תנועת הסיום שלנו, היא למעשה לקוחה מהפתיח של השינגיץ' וואן. לפני שעושים את תבנית 12 החיות, מתחילים אותה ככה. כאן הכל נפתח. אנחנו פותחים את עצמנו מן העולם ועד העולם. מן העולם ועד העולם. Tranquility. אני סוגר כאן את הצ'ק, כפתור, נסגר, ממשיכים. אז אמרנו, המבט.
המבט, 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 הולך 180 מעלות לשם, חוזר אל המרכז ומתפתל, מופרק למטה. שנייה, אני רואה שצריך לעצור בעד. מיכל, אני בשיעור, נדבר עוד חצי שעה, ביי. שיעור, המשך את השידור, ככה זה כשאחותי מחפשת אותי. זה לא מפסיק לצלצל עד שלא עונים. זה פריבילגיה של אחים ואחיות. לעומת התנועה הקודמת שהייתה הפתיח של השינגי, זאת תנועת הפתיח של יאנג סטייל, של טאי צ'י סגנון יאנג. פחות ספיירל אנרג'י, יותר ורטיקל אנרג'י, ורטיקל אנרג'י פאטרן. מובילה אותנו. לתוך עולם הטאי-צ'י, לתוך התבנית של סגנון יאנג, בעמידה על המקום. ללטף את רעמת הסוס. חושב שיש כאן טעות לשונית, זה צריך להיות ללטף את זנב הסוס. מי שמכיר סוסים יודע שאסור לעמוד מאחרי סוס כי הוא יכול לבעוט. אז ללטף מהצד. להבריש. להבריש את זנב הסוס. לקראת התחרות, לקראת התהלוכה, להבריש, שהיד העליונה מברישה, ועוד היד התחתונה צפה אל פני המים. היד העליונה מברישה, ועוד היד התחתונה צפה אל פני המים. לכפות הרגליים, עקב רגל ציר, גוף נסגר, פתיחה, שאיפה. זהו, עד קצה הריאות, נשיפה. פאוזה, שאיפה. פאוזה, נשיפה. ומגע שתה, ראשית לאט ואז דינמי, לאט כדי ליצור את המסל ממורי, לאט כדי ליצור את נתיבי התנועה של השרירים, הגידים, המפרקים. ברגע שיצרנו, אנחנו יכולים לדמות את הזרוע למגל, למגל. בואו נשים רגל לפנים, נכון, אנחנו נרצה לקצור את החיטה, לקצור את החיטה עם המגל, בזמן הקציר אנחנו מעבירים משקל לרגל הקדמית. אבל בשום אופן לא לעבור עם הברך את קצות האצבעות. שע.
שימו קצת אנרגיה בתוך התנועה, צ'ה! יש אלומה גדולה של חציר, של... ואין להם עוד לא חציר, הם שיבולים. שעה! עם צעד קדימה. שעה! אחורה. כן, לעשות שימוש בכל משקל הגוף. אוקיי, אנחנו עושים את הצד הזה עכשיו. עושים את הצד הזה, אבל במקום, בלי לנתק רגליים מהקרקע, אוקיי? אמרנו לאט, ניכנס למסלול, לנתיב. אם אנחנו בנתיב, אפשר לדמות אלומה גדולה יותר. ולהשתמש ביד היורדת בשווום. שווום. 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 אוקיי, זאת יד שמאל שלי, אני לא קוצר איתה, אני קוצר עם ימין, אז נמשיך. לקלאוד הד. צ'ה, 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 צ'ה. תנועה מאפסת. הדרקון בגב תחתון, בואו נעיר אותו. 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1
וצניחה חופשית. לאן? לקוטב הדרומי. מתהפך. עולה, עולה, עולה. מסתובב, צונח, צניחה חופשית לקוטב הדרומי, ומתהפך. צ'ה. סוף עובר שלום לשמיים, חוזר אל הקרקע, שלום ארצה, שעה, ארץ טובה, שמיים טובים, שעה, ארץ טובה. אריה משחק עם כדור. וואן. צ'ה, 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 צ'ה,
לב לברכיים החוצה, שלושה שורשים, שורש בכל רגל, ואני דוחף את השורש המרכזי, the center line, קו האמצע, ראש אל הכתפיים, כתפיים לחזה, חזה אל הבטן, בטן אל הקוע. איפה הקוע? אתם כבר צריכים לדעת. נעלה קצת כדי לא להכביד על הברכיים, שתי רמות, 1-2 וחץ וקשת. בול פגיעה, כן? כל חץ הוא בול פגיעה. עושר, חדווה מדומה, חדוות ניצחון. צ'ה, בול המטרה, קלטתם, נדע. צ'ה. צ'ה. שלמות, השלם, השלם שאתם, השלם שאני, השלם, בא יום טוב להתראות בירושלים, כן, היום בערב, כמו אם התלבשתי חגיגי, לא לכבוד פורים שהיה אתמול, לכבוד מה שיהיה היום, מסיבת האירוסין של ביתי זוי, ייי, סיבה למסיבה, נכון? שלמות. פלנטי. plenty of air, כן? לקחת המון חמצן בעלייה. יופי, זוכרים את התנועה הזאת מתחילת האימון? זה המקום של השוב. אחת, צ'ה, צ'ה, לטרוף את פני הקוף, צ'ה, שע, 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 שע. עוד הפעם, שעה, ולעדן, refine your chi, לעדן, לזכך את זרימת הצ'י, ננסה לשמור על קודקוד בגובה אחיד, תנועה במהירות אחידה, ונשימה מתואמת עם התנועה, נשימה מתואמת זה נשימת ארבע פעימות, שאיפה, הפסקונת, נשיפה, הפסקונת, קו גובה אחיד בקודקוד, קצב אחיד בתנועה, ארבע פעימות בנשימה. כמה פשוט, איזו שיטה, איזו שיטה, כמה פשוט, ככה נפלא. חזרה. תנועה הבאה נקראת פתיחת כלוב הצלעות בחמישה כיוונים. כלוב הצלעות התנוון מאז שהיינו על פי דרווין הולכי על ארבע. ידענו לטפס על עץ כמו קוף או כמו חתול. נגמר, נגמר. כי השרירים האלה הפכנו להיות הולכי על שניים, אינטליגנטים, אבל כל זה התנוון, השרירים הבנציליים כבר לא יודעים להיפתח ולהיסגר כמו אקורדיון, כמו שידעו כשהיינו הולכי על ארבע, אוקיי?
טוב שכך, אבל מה אנחנו עושים פה? אנחנו עומדים ישר. קודם כל להצמיד רגליים, פותחים את כלוב הצלעות בחמישה כיוונים. קודם כל מותחים את הידיים למטה, אחר כך מותחים אותם קדימה, אחר כך למעלה גבוה, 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 עוד, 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 ואז נפילה לגובה הכתפיים, והנה פעם הבאה, פה פתיחה גדולה, אצבעות לאחור, שאיפה. הרפיה. מעניין, התחלנו את האימון עם שמיים כחולים וכעת הם אפורים. אתם רואים, היקום זז. גם אנחנו. אנחנו והיקום. היקום ואנחנו. פעם אחרונה. חבל, מלאכים, נמשוך סירה מן הים. צ'ה, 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 צ'ה. לב לאגן, תמיד להסתכל על הרגליים והאגן קודם, לעלות ככה כפות רגליים, ברכיים, אגן, רק אחרי זה להביט מה עושה פלג גוף עליון, פחות מעניין, קודם כל מה עושה פלג גוף תחתון, מהקרקע לאגן, אז איפה היינו? איפה היינו? כאן, כאן היום, כאן ועכשיו. Sunrise, sunset. Chachini. אני רוצה לדבר על מה קורה לנו במוח כשנקטע חוט המחשבה. כשנקטע חוט המחשבה זה איזשהו חסם נוירולוגי, כי היינו בתנועה הזאת, נכון? תנועת המים, ואז רציתי להמשיך ולא זכרתי איפה היינו כי דיברתי על משהו אחר. זה בסדר, לא להיכנס לפאניקה כשיש לכם איזשהו חסם נוירולוגי, הוא משתחרר בדרך כלל, תנו לו זמן, 3 שניות, 30 שניות, 3 דקות, הוא משתחרר. בדקות האלה עד שהוא ישתחרר, לא להיות בפאניקה, לא נכנס האלצהיימר, הדמנציה, לא להיבהל שהלך הזיכרון. קורה, קורה, זה קשור בכל המערכות הנורולוגיות האחרות בגוף, גם קשור הזיכרון והמוח. הכל ביחד, הכל ביחד. אם הזיכרון כרגע לא זכר את התנועה הזאת, אז משהו אחר יבוא ויזכיר לו. יש לנו עוד מערכות בגוף, הם יזכירו לו. זה ישתחרר, החסם הנוירולוגי בסינפסות ישתחרר. Don't panic, לשמור על קור רוח. קור רוח, חום הגוף וקור הרוח. חום הגוף וקור הרוח. Thank you.
אגן, שימו לב מה אני עושה עכשיו עם האגן, עזבו רגע את הידיים, אני מביא אותו הנה, ככה שהסנטרליין שלי מול הברך. כאן אני אהיה במקום הזה, עקיף את מה שנקרא כמו מעגל בגודל הראש שלי, מקיף אותו, חוזר, חוזר, יוצא הנה, מקיף את הראש, חוזר, יוצא הנה. אבל מה קרה? 70-80% מהמשקל עברו לרגל הזאת. שלמות, שלמות, שלמות מחשבתית, איזון מחשבתי, איזון נוירולוגי, איזון פיזיולוגי. Pulling wings on the bamboo, קירור הכנפיים על עץ הבמבו, רוח נושבת בכנפיים, מרימה אותה מעלה. כוח המשיכה מושך למטה. רוח בכנפיים שאיפה. עצם הזנב מובילה למטה נשיפה. עוד שלוש פעמים, קטן יותר, הרוח נחלשה ואנחנו יורדים, ואתם יורדים ואתם עולים, ואתם יורדים נורא יורדים, נשבת לתוך הקועה, זה השורשים, יופי. ידיים צפות אל פני המים, עוץ פנימי שוקע, נשיפה, לסלק רעלים, אגם צלול, גלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. הרפיה. ידיים צפות אל פני המים, בוץ פנימי שוקע, גלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. הרפיה. רגליים ביחד, תרגיל השלום והברכה. איזה יופי, מצמידים. שימו לב, פתיחה, יד הזאת, יד ימין שלי, נשארת כאן, ועוד הגוף מסתובב שמאלה. מסתובב שמאלה, הוא אוסף את יד שמאל אל המרכז, ואז באה יד ימין ומצטרפת. שמתם לב לזה? סעו
ברכה לאהבת חסד. שאו ברכה לחמלה. שאו ברכה להכרת תודה. פעם אחרונה מלמעלה, בנמסטה. שלום עושה, שלום. יס. תודה רבה. נעשה אנמיוט לחברים הרבים שהיו איתנו פה היום, איזה יופי. לא מיוט אול, במיוט אול יש כפתור allow participants to unmute himself, yes, והנה you are able to unmute yourself. מזל טוב. תודה, תודה ברכה. תודה רבה. מזל טוב. תודה רבה, תודה רבה. תודה. איזה חבורה יפה. כמה שאתם יפים לראות אתכם אפילו כאן על המסך. זה כל כך משמח. להתראות, יום נפלא לכולם, אוהב אתכם, ביי בינתיים. לרגל מה המזל טוב? סליחה, לא שמעתי. הבת שלו. מה זה? לרגל מה המזל טוב? הבת שלי מתארסת היום. אוקיי. My first one, זוהי הילדה הגדולה שלי, אז הגענו גם לזה. נעשה זום חתונה ונעשה איזה שיעור בצד, תוך כדי הבדקן. יום יבוא, גם זה יגיע, להתראות, כל טוב. ביי, להתראות, מזל. ביי ביי. תודה צ'אנס, תודה, כל טוב. ביי ביי. בוקר טוב, מזל. היי עודד, בוקר טוב, חמוד, תודה רבה, שירו מבחינים. תודה, תודה רבה. הנה, אני ממשיך. להתראות.